אנחנו ועדה מסדרת, שלום נדב אלימלך. שלום יובל. נדב, בימים כתיקונם היינו יושבים פה ומדברים על סדר היום הפוליטי הפרלמנטרי בכנסת. אנחנו היום, כמו כל מדינת ישראל בשבועיים האחרונים, מתעסקים בעיקר עם החיים שלנו עצמם במדינה הזאת. ובואו נתחיל באמת עם, אמרנו מדינה, איפה המדינה באירוע הזה? הרבה מאוד ביקורת על שרי הממשלה, על התפקוד של משרדי הממשלה, על העובדה שדברים שמתעמלים עליהם שנים, נדב, אתה תושב הצפון, אתה בא מקירת שמונה, אנחנו יודעים שבמשך שנים מתעמלים על תסריט של פינוי המוני של יישובים, קיבוצים, אפילו ערים בצפון בשעת מלחמה, מגיע רגע האמת, בסוף הכל... אתה יודע, הכל נראה כמו שזה נראה ככה. הכל נראה כמו שזה נראה, ואנחנו תכף נדבר עם ראש מועצה אזורית מבואות חרמון, ונשאל אותו על הפינוי, כי גם הבוקר רחל ושר הביטחון למעשה אומרים, עוד 14 יישובים יפונו באזור הזה של קו האימות, ולכן נרצה לדבר איתו על ההיבט הזה, כי יש יישובים שיודעו להם כבר בשבוע שעבר שהם מפונים, אבל זה לא קורה. היום ראש רחל אומר שאין כבר מקומות בבתי המלונות. לא, נגמרו החדרים, נדב. נגמרו החדרים, כך הוא אומר, כן. וזה עוד לפני שאשקלון, שראש העיר שם אמר, ובגיע עם איזה הישג כזה או אחר לתושבים שלו, שיהיה פינוי, גם שם לא התפנו. אז ננסה להבין את כל ההיבט הזה, אבל אנחנו שומעים את ראש הממשלה נתניהו, יובל, ממש לפני זמן קצר, נמצא בצפון, כן, עם לוחמים שם, והוא אומר שם, אם חיזבאללה יחליט להיכנס למלחמה, הוא התגעגע למלחמת לבנון השנייה, קרי, אנחנו זוכרים את האמירה של נסראללה, אם הייתי יודע, מה עשו לי, לא הייתי נכנס למלחמה הזו, ולכן נתניהו אומר את הדבר הזה, ואתה יודע מה? יש בזה קצת, זה מקומם, האמירה הזו, למה היא מקוממת אותי? כי אנחנו שומעים גם אותו, גם את דובר צהל, שעושה עבודה נפלאה בימים האחרונים, מדי ערב אומר לחיזבאללה, תיזהרו לכם. אנחנו שומעים את הקצינים האחרים, גם הרמטכ"ל אומרים את זה. אבל מה זה שבעה הרוגים, יובל? שבעה הרוגים על הגבול, ירי של נונטט, בלתי פוסק לאורך ימים האחרונים, ערס של תשתית במוצבים השונים שנייה, אלפי, אוקיי? אם לא עשרות אלפי פליטים מקו האימות, זו לא מלחמה. אז תשמע, אנחנו נמשיך לדבר על העניין הזה, האם האינטרס שלנו כן לפתוח בחזית נוספת, או לשמור על אימות בעצימות נמוכה יותר, אבל לפני זה נגיד שלום לבני בן מובחר, ראש המועצה האזורית מבואות החרמון, שלום לך בני. שלום, שלום, צהריים טובים לכם. צהריים טובים. בוא ספר לנו מה קורה באזור המועצה האזורית שלך, כמה יישובים יש לך, קיבוצים, מה שזה לא יהיה. מושבים יישובים. מושבים ויישובים, ואיפה עומד באמת העניין הזה של הפינוי? 13 יישובים במבואות החרמון, 3 צמודי גדר פונו כבר בשבוע שעבר, והיום בבוקר התחלנו בפינוי של 3 יישובים נוספים. אני רוצה לשאול אותך, איך הפינוי עובד אצלכם? כי אנחנו רואים איך זה קורה בקריית שמונה, בערים, יותר קשה לבצע את הפינוי. אצלכם הפינוי עובד בצורה יותר חלקה? אני לא מחלק ציונים לאף רשות איך היא מפנה. אצלי זה לא עובד יותר חלק, אצלי זה עובד חלק. חלק. אז איך אתה מסביר? רגע. לא, אני רוצה לשאול, מי אחראי כאן על הפינוי? המדינה או המועצה והעירייה? המועצה שלנו יש לה צוותי צחי בכל אחד מהיישובים. הם מרכזים את כל הרשימות לפי הצרכים, לפי הדרישות, לפי הכל. וברגע שאנחנו מקבלים את ההוראה ממשרד הפנים, ועכשיו זה ממשרד התיירות, נותנים לנו, אנחנו אומרים להם איזה מלון, יצרנו איתם קשר כבר מקודם והכנו את עצמנו. הם מקבלים את כל הרשימות של כל התושבים, שם היישוב, מספר תעודת זהות והכל. וברגע שכל זה נרשם, אנחנו מקבלים, המלון מקבל הסכם, חותם עליו, ואנחנו מציעים את האנשים בצורה מסודרת. מי שיוצא עם הרכב הפרטי שלו, אין שום בעיה. מי שלא רוצה ורוצה לצאת באוטובוס, יוצא עם אוטובוס צהוב של המועצה, או אם יש אפשרות לאוטובוס מגויס של פיקוד העורף. אז בני, אתה אומר שאצלך במועצה האזורית מבואות החרמון זה עובד חלק. השאלה, זה עובד חלק עם מה? כי אתם לקחתם אחריות על האירוע הזה, או שיש לך שיתוף פעולה גם עם משרדי הממשלה, ובמקרה שלך, כנראה השיתוף פעולה הוא אכן טוב, מועיל, והפינוי מתבצע באופן נורמלי. צוותי הצחי במבואות החרמון והצוות שנמצא בחירום בכלל, הם אנשים ותיקים מאוד, מקצועיים מאוד. מנוסים גם לצערם. מנוסים מאוד, נכון. אחרי מלחמת לבנון השנייה, אחרי האירוע של הקורונה, אנחנו מאומנים, אנחנו פותחים חמל ב3.5. רגע, מי זה אנחנו? שוב פעם, אתה אומר, זה אתם, הרשות המקומית לצורך העניין, לשלטון המקומי. הרשות המקומית. כן.
ומשרדי הממשלה, איפה הם נכנסים לעניין הזה? או שאתה אומר להם, תודה רבה, עזבו אותי, אני מסתדר לבד. משרדי הממשלה מגיעים לכאן, ומשרדי הממשלה מסייעים לנו בכל מה שאנחנו מבקשים, ולא תמיד בהכל, אבל הם מאוד קשובים, וכל מי שמגיע לכאן, אנחנו מכינים את עצמנו לפגישה איתו, עם תוכנית עבודה מסודרת, רק במידה ובאמת יש למועצה ולתושבי הצרכים. אם לא, אז שותים איתנו קפה וממשיכים הלאה. בני, בוא נדבר על המצב. אתה, כמו שאמרנו, מנוסים, אתה למוד גם עימותים כאלו ואחרים עם חיזבאללה, גם מלחמת לבנון השנייה. איך זה נראה לך המצב בשבועיים האחרונים, ביומיים האחרונים? הוא לא פשוט, גם מבחינה ביטחונית, אבל זה אני עוזב לצבא. בפן האזרחי, תושבים מודאגים ליום שאחרי. התושבים היום בשלים להיות במקומות, ברתק, במקום מוגן, ומוכנים לתת לצבא לעשות את הכל בכמה זמן שידרש, על מנת שנוכל לעשות את זה הכי טוב שאפשר. מה זה הכי טוב שאפשר? שהרחבות של הבנים שלנו, שהתושבים שגרים ממש על הגבול, יוכלו לחזור הביתה ולא לחשוש יותר מכל אופנוע או כל פצמר קטן וכל חיזבאלון קטן שמסתובב על הגדר. אנחנו רוצים שקט, והיום בשעה הזאת שהכל באמת מוכן, שכוחות הצבא נמצאים כאן בכוחות מתוגברים ומסודרים, וכוחות האזרחים לא נמצאים כאן, אלא רק כיתות הכוננות שנמצאים ביישובים, אז אני חושב שזה שעת רצון שכל התנאים בשלים לכל תהליך שרק הצבא יפה. אתה שומע מהתושבים שלך אמירות שאם חיזבאללה בלבנון לא יטופל עכשיו, יהיה לנו קשה להגיע ולחזור לגור ביישובים לצורך עין הצמודי גדר, כי ראינו מה קרה בשבעה באוקטובר אצל החברים שלנו ברצועת עזה, בעוטף שם? אני קודם כל משתתף בצער וליבי באמת איתם עם כל יישובי עוטף עזה וכל המשפחות וחיילים כמובן. אבל היישובים כאן נולדו למציאות כזאת. זה כבר דורות שגרים כאן על הגבול. אני חושב שיש כאן עליית מדרגה, ואם יבחרו הצבא או החיזבאללה לפתוח ראשונים, אני מניח שהמחירים יהיו מחירים כבדים לכל צד, כי במלחמה אין פצועים והרוגים רק בצד אחד, אבל זה חייב להסתיים, וזה יסתיים רק בהכרעה של צבא הגנה לישראל. בני, אם אני מבין את הדברים שלך, אתה אומר, זוהי אולי שעה וזמנים, הזדמנות אולי בלתי חוזרת, כי אנחנו כבר נמצאים באימות, הצבא ארוך, יישובי הצפון, צמודי הגדר, רובם כבר פונו, לתת מכה לחיזבאללה, כלומר לפתוח חזית שנייה? אני לא מציע את ההצעות האלה, יש רמטכ"ל, יש שר ביטחון, יש קבינט ביטחוני, השיקולים נמצאים בידיים שלהם, האחריות נמצאת בידיים שלהם. הבעיה שבאחריות שלי, התושבים שלי פינו את השטח לחיילי צבא ההגנה לישראל לעשות את כל מה שהם צריכים וכל מה שידרש מבלי לעסוק במגזר האזרחי. צריך לומר, פינו לפי הבקשה של המדינה לעשות את זה. אגב, כן. וגם לבד. כן, כמובן, גם לבד, אבל בסוף הגיע בני, עוד שאלה אחת. כן, בבקשה. אני חוזר שוב לעניין הפינוי. הבוקר ראיינתי כאן בערוץ הכנסת, אתה בוודאי זוכר אותו, את השר לשעבר קץ עוז, אברהם קץ עוז, איש מפלגת העבודה, אחד ממייסדי קיבוץ, נו, ברח לי השם, אחד הקיבוצים בצפון, סליחה, בדרום, מייסד, היה חבר קיבוץ 37 שנים, והוא אומר, הפינוי זה טעות, צריך לפנות את הילדים, את הנשים, כמובן קיבוץ נחל עוז, אני מיד מוסיף, הוא אמר, צריך לפנות את הילדים, את הנשים, אבל אסור לפנות קטגורית את היישובים האלה, להשאיר נוכחות גם של אזרחים. מה אתה חושב על האמירה הזאת? אכן, יש בכל היישובים נוכחות של כיתות כוננות מתוגברות, עם כל הציוד הנדרש להגנה שלהם, כולל נשק, כולל תחמושת, להילחם כמו עריות. זה אחד, שתיים,
אל תשכח שיישובי מבואות החרמון שצמודים לגדר, הם יישובים בעלי אופי חקלאי, יש משק חי, יש לולי הטלה, יש לולי פטם, יש רפתות, אז מישהו צריך לטפל בזה. אבל אין צורך שהמשפחות, הנשים והילדים יצטרכו לשבת בתוך הכדורים ובתוך האש. זה ברור. בני בן מובחר, ראש המועצה האזורית מבואות החרמון, שלכם בשורות טובות, חיים בטוחים כד כמה שניתן בסיטואציה הקשה הזאת. תודה רבה לכם, המשך יום טוב ושקט. טוב, אז נדב, דיברנו קודם באמת על, אתה יודע, הוא פה מתאר קצת מציאות קצת שונה ממה ששמענו לגבי פינוי, שמענו במקומות אחרים שיש הרבה יותר בעיות, אולי בגלל שקירת שמונה זה עיר יחסית גדולה, הרבה יותר קשה לפנות. תראה, אנחנו יודעים לומר את זה, וזה נכון גם לצפון וגם לדרום, קיבוצים ומושבים שזה, אתה יודע, תחור, גרעינים, זה גרעיני, קטנים, הם הולכים גם לאותו מקום ביחד, כן. יש קיבוצים שמקבלים, קיבוצים תאומים מה שנקרא, קיבוץ תאום במרכז הארץ שמקולט, קיבוץ מהעוטף, יש, אנחנו רואים את האירועים הללו, בערים זה תמיד נכון שיש בעיה, ראינו את זה בסדרות, אנחנו רואים את זה באשקלון, רואים את זה בקריית שמונה, בוודאי שזה הרבה יותר קשה, ולכן צריך שמישהו שייתן ויהיה לו, אתה יודע, את האחריות, ודיברנו על זה, אנחנו דברים על זה כל השבוע, על הקבינט, כל הזמן דברים על הקבינט המדיני, ביטחוני, על קבינט המלחמה, קמנו בשבוע שעבר, על קבינט החברתי-כלכלי, צריך לעבוד השיטה בממשלת החירום הזו, צריכה להשתנות. צריך להבין שעובדים כאן בצוותי עבודה. אני רוצה להשמיע, להגיד לך משהו כתל אביבי, כתושב עיר, אחת הערים הגדולות בארץ, שאני שומע את הערבות ההדדית הזאת שיש בין הקיבוצים, כמו שאמרת, הקיבוץ תאום, אני אומר להזזל, בתל אביב יש מאות אם לא אלפי דירות ריקות של אנשים שהחליטו לקנות להם דירות להשקעה, סוגרים אותם רוב השנה, באים להם פעם בשנה מחול, תנו את הדירות האלו, תצילו את האחים שלכם, תפתחו את הדלתות, תערכו, תפתחו קצת את הלב. אנחנו רואים באמת סוג של, אתה יודע, של הרבה מאוד אנשים שיצאו להתנדב ולעשות מכל הנשמה כדי לתת לחיילים ולעורף ולאנשים שנפגעו. וגם קולטים, לך, יש ציבור גדול שקולט אפשר, אנשים אחרים. אפשר, אני אומר לך, אני מכיר, בניין לידי, פשוט רובו ריק, חברים, תפתחו את הלב, תפתחו, תנו מפתחות, תתנו לאנשים לחיות חודש, חודשיים, ונציל עוד נפש בישראל. טוב, נדבר קצת טוב. על משרד ההסברה? כן. אנחנו, משרד ההסברה צריך מסביר כדי להסביר את... מה קרה עם משרד ההסברה? משרד ההסברה, כן. גם בוא נראה... דברים שאמר היום השר עמיחי שיקלי, כשהוא נשאל על סגירת משרד ההסברה, צריך לומר, הוא כאילו קיבל את, את הנתח הוא קיבל את ההסברה ממה שנשאר מההסברה, כן, הנה. בעיניי השאלה היא לא בוא נבטל משרד, השאלה איזה ערך יודעים לייצר. אם לא יודעים לייצר, אז כן, אז נכון, אז נכון לבטל ונכון לסגור, וככלל אני רק בא ואומר שמבחינת תקציבים, גם זה שיש משרד, שהוא פעיל בצורך העניין, אתה אומר, אני לא רואה לו את זה, משרד כזה לא יכול עכשיו להוציא אף משאבים שאין להם רלוונטיות לפעילות הלוחמתית. כן, שר התפוצות, שר במשרד השוויון החברתי, והוא גם אחראי על ההסברה, שיקלי אומר, אם יש משרדים נוספים שצריך לסגור אותם, אז צריך לסגור אותם. צריך, ואני אומר את זה פה כבר שבועיים כמעט, את הדבר הזה. בני גנץ נכנס לממשלת חירום. הממשלה כולה שינתה העונייה הזו שנקראת הממשלה, שינתה את המסלול שלה, הפכה לממשלת חירום, לממשלת מלחמה. אפשר גם לשנות את האופי של הממשלה הזו, את הזהות של הממשלה הזו. שר במשרד ה, כמה תפקיד, כמה שרים יש, שהם על תקן שר במשרד ה, הם שרים נוספים במשרד הממשלתי. אז זהו, פירקו משרדים והקימו אותם מחדש. מדוע צריך שהם יהיו, זה דבר אחד. משרדים שהתפרקו ופיצולים, אתה זוכר, הרכיבו כאן מין פאזל כזה לא ברור, והנה אנחנו רואים את זה מה קורה עכשיו עם כל העבודה הממשלתית. שר, אתה יודע, לא נעים להגיד שרים ספציפיים, כן, אבל שרת המודיעין, למה זקוקים עכשיו בעת הזו לצורך עניין למשרד הזה? הדבר הזה הוא קריטי, למה אטום, אני אומר מה עם שר האטום? גם, למה נעלם, אני אומר לא, את זה? נעלם, לא, שמת לב, הוא נעלם. בוודאי שהוא נעלם, כן, הוא צריך לבוא איתו בחשבון על אמירות שהוא אמר לו כל השנה האחרונה. אבל אתה יודע, אני אומר, למה צריך את זה? כי ראינו עכשיו מה קורה עם משרד ההסברה, והתקציבים של משרד ההסברה. לאן הם הולכים? הם הולכים לעוטף, הם הולכים לעוטף של למעטפת של המלחימה הזו. הכסף הזה זה לא סתם. יש פה כל כך הרבה דברים שצריך לטפל בהם, מפינוי של אנשים, מעבודה של אנשים, רק היום התבשרנו שפוקס, רשת פוקס, אומרת שמוציאה לחל"ת, חופשה ללא תשלום, עד 50% מהעובדים שלה. הכסף הזה זה לא סתם, זה לא כסף קטן, סליחה. יש לנו ממש עוד דקה, אני רוצה לנקודה חשובה, אתה יודע, עם פתיחת המערכה הזאת, קפץ השר לביטחון לאומי, איתמר בן גביר, והזהיר מפני שומר החומות 2, יחסית, לא יחסית, באופן כמעט מוחלט,
ההתנהגות של ערבי ישראל בעניין הזה היא, יוצאת דופן. אז בוא נראה את הדברים שלו. של המפכ"ל? כן, של המפכ"ל. יש לנו חברים? אני חייב להתייחס פה לסוגיה של ערבי ישראל. אני חושב שפה צריך להגיד מילה טובה. יש פה התנהגות מופתית. יש לנו כמעט אפס אירועים של חיכוך. כל אותם מוקדים מטופלים בנקודה מקומית, מרוכזת, פחות עם הד תקשורתי. ואני חושב, יש פה קשר עם כל המנהיגות. כל מפקד טריטוריאלי מדבר עם כל ראשי הרשויות שנמצאים בגזרתו. אף אחד לא רוצה להפר את הסדר, ואנחנו בקשר, בהידברות, ובמקביל מוכנים לכל תרחיש שלא יהיה. כן, אז אתה רואה, ועדות הכנסת עובדות, עבדו היום, הייתה ועדה חשובה מאוד, ועדת העבודה והרווחה, שעסקה בהכרה במשפחות הנעדרים והחטופים, ואנחנו נראה את זה גם במשך השבוע, את העבודה הזו, גם בוועדות, גם במליאה, וזהו. טוב, אנחנו סיימנו את הוועדה המסדרת, תודה רבה נדב אלימלך. תודה לכם שצפיתם. נפגש כאן בשש... שקט, אנחנו נפגשים כאן בשעה 6:30, אתם מוזמנים להגיע. להתראות.